שלום לכולם, שמי ז'ניה, אני אוהב את העם שלי ומקדיש לו את כל הפרקים הבאים בסדרה זו. פרק לפניכם עולה למסך בעקבות גילוי מעניין הגורם להיזכר במשבר שנוצר לאחר פיגוע בהר הבית ב-14 ביולי 2017, בו נרצחו שני השוטרים שלנו. בעקבות הפיגוע הוחלט להציב שערים אלקטרוניים בכניסה להר הבית כדי למנוע הכנסת נשק למקום. אבל לטענתם של הוואקיף הירדני והתנועה האסלאמית, הבידוק הביטחוני, ההצבה של השערים, פוגעת ברגשות המתפללים המוסלמים. רבים כבר דאגו לנתח את האירוע ולהראות שאין שום בעיה לשימוש ומעבר דרך השערים האלקטרוניים בכל מקום אחר, גם בארץ וגם בעולם. יחד עם זאת, היו כאלה שמנגד טענו כי אין מה לעשות, שיש את הסטטוס קוו והצבת שערים האלקטרוניים היא בעצם הפרתו. ובכך הצדיקו את עמדת הוואקיף הירדני וגם את החלטת ראש הממשלה בנימין נתניהו כדי לסיים את המשבר, להסיר את השערים האלקטרוניים. ומה הייתם אומרים אם הייתם יודעים שכל הזמן הזה היה וישנו גם היום שער אלקטרוני עובד בהר הבית? כן, שמעתם נכון, שער אלקטרוני עובד. ולא, אני לא מתכוון לשערים שהוצבו בכניסת שער המוגרבים, הכניסה היחידה, דרכם מורשים להיכנס כל הלא מוסלמים בשעות המעטות המוקצבות על ידי הוואקיף הירדני. גילוי חדש מראה את השערים האלקטרוניים שדרכם עוברים חלק מהמוסלמים המבקרים בהר הבית, והשערים עצמם נמצאים, תראו איזה פלא, בשטחה של מסגד אל-אקצא, והותקנו שם על ידי הוואקיף הירדני עצמו כדי למנוע גניבות של ספרים מהספרייה. הימצאות השער האלקטרוני בשטחו של מסגד מעידה על כך שאין אמון בציבור המבקרים, שאפילו קדושת המקום לא עוצרת באדם, לא עוצרת את הגנבים המוסלמים לגנוב מתוך המסגד. לדעתי מיותר לציין, כן, כי רק המוסלמים ניגשים לשם. אבל הנה ציינתי, ולמען הסדר הטוב אני אציין גם שמשום מה לאף אחד לא עולה לראש לשים שער אלקטרוני למטרה דומה בכותל המערבי, על אף הכמות המרשימה של הספרים העומדים לרשות המבקרים. בסדרה של כמה פרקים אני הולך להמחיש עד כמה הכובש המוסלמי השולט ללא כל סמכות הגונה בחוק בהר הבית שלנו, הוא ארגון של העבריינים, גנבים ושקרנים, נותן חסות למחבלים ורוצחים. אלו הם בהחלט מאפיינים של הוואקיף הירדני. ואם לא די בכך, להזכירכם שוואקיף זאת היא ישות עוינת המנוהלת מירדן, אך היא יושבת בלב ליבה של ירושלים, בהר הבית, ומגדילה את הסדר הכוחות שלה משנה לשנה. נראה כי הרשימה של המטלות של הכוחות הוואקיף הללו כוללת 1. למנוע את הנוכחות היהודית על הר הבית. 2. למחוק את כל ההיסטוריה היהודית בכל מקום שרק אפשר. ו3. להחליף את הזהות היהודית של הר הבית ושל ירושלים בנוכחות מוסלמית מלאה. אז כן, השנה, על אף הגידול המסיבי בכוחות הוואקיף, הכמות של היהודים העולים להר הבית גדלה משמעותית. אך מוקדם מדי לשמוח, כי הצד השני לא בוחל באמצעים, צביעות וסטנדרטים כפולים. חברים, אני אסכם זאת כי בדעתי האישית אין מה לנהל משא ומתן עם וואקיף, כי אין אמון בו. הדבר היחיד והנכון ביותר לעשות זה להעיף אותו. נשמע לכם קיצוני מדי? יש לכך סיבות טובות. ההסברים, ההוכחות נוספות והגילויים המעניינים אחרים אודות ניסיונות הוואקיף למחוק את ההיסטוריה שלנו בהר הבית תוכלו לראות בפרקים הבאים. יישארו איתי כדי לצפות בהם. אם אהבתם, אנא שתפו וספרו לחברים על ערוץ של ז'ניה. יירשמו כדי לקבל עדכונים, תשאירו תגובה אם יש לכם מה לומר או לשאול, ותודה שצפיתם. עד לפעם הבאה, מועדים לשמחה. ביי. מי ששולט בהר, קבע פעם המשורר אורי צבי גרינברג, שולט בארץ ישראל כולה.